סקוט, אחי, אתה חושב שזה מעניין אותי? אם היה מעניין אותי קריאייטיב ווייג'רים, כמו שזה מעניין אותך כנראה, באמת, הייתי לתקף אותך כנראה. פנזי, ואמא שראים את הבלייב, כמה השארתי אותך שם בראונד שהתחבאתי מאחורי המדרגות? ושמתי לך לייזר מהצד ואז שוט גם. נתראה, אבל זה חכם. איך אני אגיד שהוא ילד התקף? בטח ששתי, מה אכפת לי, אחי, אתה יכול להתעלם. הפלטי ילד התקף עוד מאוד. מה היה חכם, אחי? הוא הקיף ליטרלית. זה לא חכם. אשכרה, פנזי, פעם אחת שמתי לך איזה 160 עם אור. אתה לא מבין כמה זה לא חכם, ויש אתה לא מבין, זה כל כך טיפשי, שאני לא חשבתי שזה דבר כזה יכול לקרות. הייתי אמור לנצח את זה עם השוטגן. כי במשחק הזה אתה לא יכול לעשות דבר כזה, וזה ריאליסטיק, זה ריאליסטיק בתחת שלי. זה אפילו פלנק. זה לא פלנק, הוא הלך פאקינג, ירד מתחת להר, וזה ריאליסטיק, go to. זה לא ריאליסטיק, זה פאקינג, אחרי מה שראיתי עכשיו זה לא ריאליסטיק. אלבאז. הוא הלך לי את כל המפה, לקח לג'יט 6 דקות בערך עד שהוא עשה את זה. אתה תחשב ששלוש, כן, אתה... הורדתי לך פאנסי 160. ראיתם להיטים? טוב, אני רוצה להראות לכל מי שכל מה שואלתי אם היו להיטים. אוקיי, תסתכלו. חף שקט אתם. דבר ראשון, בשבוע הראשון, השני, השלישי והרביעי, אני עם לאגים. בואו שדעת, החלפתי אינטרנטים וסידרתי, אז בשבוע הראשון היה לי לאגים. כל הזמן הייתי 150 פינג, יש גם קליפים של זה. גם בשבוע השני. בשבוע השלישי היה לי לאגים מ-4 עד 7 לא היה לי, מ-7 עד 12.5 בלילה יש לי. מהשבוע השלישי ועד עכשיו. אז בשבוע הראשון שחקתי עם פרינס. לא יכולנו להתאמן דבר ראשון, לא עלינו לזה, לא יכולנו להתאמן, לא יכולנו לשחק כלום. ושהייתי עם מלא לאגים, לא יכולתי אפילו להתחבר לדיסקורד. או לפורטנייט, הייתי צריך להתחבר ממש ממש, כאילו שיש לי אינטרנט נורמלי, להתחבר עד השעה. תשמע, היית מקום בו מהתחלה, בתוך 10 שעות. כן, אז פה לא עליתי. שבוע שאני שחקתי עם אירופאי, כי הייתי בטוח שהבעיה בפרינס, אבל אז הבנתי שהבעיה היא, או בי כאילו, בזה שאין לנו כימיה, הבעיה היא באינטרנט שלי גם. פה לא עליתי, הייתה נקודה אחת או שתיים לעלות. ועד בשבוע השלישי כבר עברתי אינטרנט ועברתי ספק. ואז העומס והלאגים התחילו ב-8.5 בערך. אז ב-FNCS3 אני וקומבו עלינו, עשינו טופ, טוב אני חושב, טופ 100 או משהו, לא יודע. אפשר לבדוק, זה נראה לי קרוב. הנה דנדן וסומין. על הדרך. טופ איזה 150. טופ איזה 100 ולא יודע מה. 114 אני חושב, אם אני לא טועה במספר. תעלה טיפה. הנה, טופ 114. עשינו בשבוע הזה, ואחר כך נהיה לנו לאגים בזה, אז לא אי אפשר לעשות כלום, כאילו זה אחרי 8. וגם בשבוע הזה נהיה לנו לאגים אחרי, כאילו עלינו טופ 82 פוינט. טופ 50 בול אני חושב. נכון? הנה, טופ 50 בול, ובסמי פיינל זה 32 פוינט, שזה טופ 500, ולא הלך כי אני מחר האינטרנט. אין מה לעשות, אבל אין מה לעשות, זה לא... קורונה זה הרס לי את האינטרנט. טוב, תרמת, אני שני מסתכל. שמע, איזה בסל לך, נדור שאם הייתם עם קומבו, הייתם עולים לאיטים. אז זה לא, זה לא, לא היינו עולים לאיטים, לא היינו עולים לאיטים בגלל האינטרנט. חשבתי על זה. בסדר. לא אמר לי שתרמת, אח. כאילו, לא יודע, שחקנו... כשאנחנו נעשה מפיינס וראיתי שיש לי חרא של אינטרנט אז כבר ויתרתי מראש ואז הוא אמר לי אל תוותר אז בואו ננסה לשחק כמה שיותר שאפשר ואז בשלוש משחקים עשינו 32 אין לי אקסבסטולה בעונה האחרונה, לא אף אחד לא עשה אין לי אקסבסטולה בעונה האחרונה, צריך טופ 10 סומן היה הכי קרוב אני חושב אחר הפיינסי זה טופ 10 מה אני לא משחק את זה אפילו זה גם בשעות שיש לי חרא אינטרנט אין חשק שחק עם אינטרנט חרא, צודק. מה זה ווייג'ר? ווייג'ר זה קרב על כסף. מה קורה לי אורח? טוב, זה חונק לי את הלייב, אתה תורם פייר סטייל. אם הוא רשם את הסבור. משתמש בטיים רזולושן, מה זה טיים רזולושן אחי? לא יודע מה זה. אמור לעלות FPS. לא יודע מה זה, לא משתמש. טוב, אני לא יכול להוסיף אותך יח. מה זה, טריווי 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 טריווי? שנייה, אני מעביר את נאבר שנייה. זה מה שעשו של הלקש. טוב, נחת השלוש? לא, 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 לא. מה? אתה לא, לא אמר כאילו, בשבילך לא, זה לא חופשית כסף, חבל. יש לו סיבים באפולה, דבר שאני לא גר באפולה, אני גר במושב ליד ודבר שני לא הכי קרוב לסיבים באפולה זה חיפה וזה 50 דקות נסיעה חיים שלי טובים לא, רוצה שתחשבו שנייה, שתחשבו באמת דמיינו לכם עולם שהישראלים הם גרים ב... כאילו בישראל יש
את השרתים של פורטנייט. לא, אני רוצה לדמיינו. ניר, אני עכשיו פשוט הולך... יש לו רוב, אין הרבה סטודנט שלי ושם בתיאור את השיר. כאילו את הקישור לשיר. כמות תרם. הוא לא תרם עדיין. נו, מה זה? אני בשוק פשוט, אני בשוק. תחשבו, כולם מדמיינים עכשיו, שתחשבו שישראל זה המקום עם השרתים, לא גרמניה. ישראל. סבא? תחשבו איזה הזוי זה. כל הישראל, מלא ישראלים עולים לאורסקאפ, אנחנו נכי טובים, אנחנו נהיינו המון גרלים ואלה. לפי דעתי כאילו מה שאני חושב. בניר יפה, לא. אני חושב שלכל הישראלים היה ארנינגס, אם זה ככה. לכולם היה ארנינגס, כולם היו טובים. מה זה לכולם היה ארנינגס? לכולם היה הרבה ארנינגס, לא מאה דולר. כולם היו עם עולים לאורסקאפ, היה פה קונטנט קריאטורס מטורפים. אין, זה משנה. היה משנה הכל. אני מזמין. אומרים שעוד יעשו בתל אביב שרתים. כן, כן, בדוק, בדוק, אחי. מה זה, אני מבחש שלמה זו. שרתים שלהם, אוקיי. לא, זה השרתים, הם עומדים של אמזון, נו, השרתים של הזה עובדים על... הוא אומר שתבדוק בפייפל אם תרמתם, הוא תרם. אם כאילו... תזמינו אותי. השרתים של פורטנייט, של אפי גיימס. אתה יכול להזמין את דריפלקס, אני לא מוצא אותו. ואמזון התחיל לעשות דברים בארץ, אבל הם לא יעשו שרתים בארץ. הוא תרם. אנטי טים, פי הבחור. טוב, אבא שלי מקשר אליי, שאתה נשניה שם דיפן, אני מדבר איתו ואומר את זה. אתה מחזיר את הפייפל? כן. אני אשמח לך את Не ломай, просто холодильник. Можно, когда я закончу с телефоном? איי, יש לך כבר טיימר זירוש. פלמיה, לא חושב זה יהיה מידי אליסט. אוקיי, יזיין את זה לי שיהיה טלפונים שלו. נעשה אחד. פליימי. אופו, ריאליסטיק, מה זה? ריאליסטיק. מה פתאום, זה יהיה לאירופה, זה יהיה לאירופה. פתאום זה יהיה יותר קרוב למידי אליסט, אבל יש כבר שעדים למידי אליסט. בסדר. עושים שתי ראונדים חימום. שתי חימום. מה אכפת לך? עדיף לנו שבאו מסיאס. אחרי סיאס אי אפשר לכוון בפורטנייט. פתאום אנחנו כולנו אוכלים דאבל דינקים. כן, רק דאבל דינקים. רק דוסיאס, מה נראה לך? אותו סנס, אותו סנס, אתה יודע. אתה יכול לעשות אותו סנס, תהיה בעניין. של תוכנה. אבל הסנס בפורטנייט יהיה יותר מדי איטי בשבילך. זה... סיאס זה שונה. ריאליסטיק, אתה צוחק עליי? חצי בוקס לי. למה אתה לא שמת על מוב זון, אחי? למה התחלת? כי אני התחלתי, מה? אני אומר עד שהוא לא נכנס, מה הוא נכה, אני לא מבין. אתה תדליק את הקיינג'ט, כוס עמק. דלוק, זה באג, זה באגד. באגד, אה, כואב לי פאקינג סופה. עם הבוקס, עם הבוקס! 1-33-33-33! איי, שיט! לא, יש לי! לא נורא, לא נורא, לא נורא. איך אני בחיים? טריפלקס, זרקתי מלמעלה עד לכאן? ואני זה, מה? זה לבוש של לבד, אתה יודע, כן?
זה שעליי, זה שירד לתת לפני שהוא פגוע דאבל נקבדי. שלך נבו, שלך. שלי. דריפלקס, תקשיב. צ'יל, צ'יל. נבו, צריך לדבר סגל, נבו, דיבר סגל. ראיתי, ראיתי את נבו שהוא זורק. גאות אותה עם צ'יטים? כן, עם צ'יטים. כן. ואני לא שקרן, שתהיה בעניין. אני אמרת האמת תמיד. תראו, הם תורט. ריספאון, הם ריספאון. תגיד, תגיד, אני מוריד מישהו לנוקס עם ריספאון. אני רץ, אני רץ, אני רץ, אני רץ. נוקס, מה קרה בנוק? פנש, פנש. פנש, פנש. או לא, עושה לי שיטון, עושה לי שיטון. אומגה עושה לי שיטון, לא מאמין. יואו, איך נתפסתי הכל, יואו. נתפסתי הכל, יואו, יואו, יואו. איזה חנון, אז כבר חיכה לי, נווה. לא, דריפלקס, איך מתית? מחר זה טלון. איזה צ'וב, כבר אתה מצא ראשון, יא אפס. אתה עוד יודע, איך מתתי? אני תגיד את דריפלקס, אמרתי מי שאינוק, אני עומד מולו, מה הפסקתי כאן? לכל כיוון. סימן קרי ריקוד. סימן קרי ריקוד. וואו, וואו, וואו. הוא לקח הכירות. לא, נראה לך זה נחשב, אתה אבל. ואתה אין, ואתה פאק, ואתה פאק, ואתה אין. טוב, תמצור להם ממני, התחלנו. אשטג התחלנו. קרס לו. אז אחד אפס. פאק יור מסאף. זה ידפוק לו פיקים. עכשיו שתיים. אשכרה, קרס לו פתאום הפורטנייט, אחי. זה פרינטד. הוא עושים חימום. אחי, הוא עושים עוד חימום. זה קרס לפורטנייט, לא, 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 הוא לא צריך לשחק. עוד חימום, עוד שתי חימום. אכל טריפל דינק. מת מארפון? חבר שלי גם הורג את מארפון, אל תחגו אותי. נייס, ריפליקס. נייס, אחי. יש שם מפה, לא, אבל... קונטרולר, לא, לא, רגע, רגע, נו, נו, תתן לי, תן לי, אני קונטרולר! יש שם מפה של ארלי כזה שלא מקבל... מה, אנחנו צוחקים אתך, מה אתה בא, אל תפקה, ילד? לטס גו, לטס גו, כאילו, מה הסרף? בואי תגיע בנו? נו, בואו, בואי נראה. בואו, נו, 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 תן לי, תן לי, תן לי, תן לי, קונטרולר, לא, לא, תן לי! ביג אקס! אה, לא, קונטרולר! כולם פיקקס על האדום. חבר'ה, בוא נגיע למתי הם לאגים, כמה לאגים אנחנו? כולם פיקקס על האדום. לא, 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 תתן לי, בבקשה תנו לי לעשות להם סולדו. גאות, זה הדיבור, מה? מה הלוז, למה אתה פותר כך? מה? מה הוא אמר, וואטה פאק? מלך הניים תתפולש. לא, אני לא מבין בכלל מה אמרנו. כן, נכון. תתן לי. נראה לי בגלל שצעקנו ונתנו אינפו, או נו, פאק מי. לא, לא, תתן לי, נו. תתנו לי לשחק, בבקשה. קוטרולן. שלנו, יואו. עוד די, נו. נו, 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 נו. מלך הקונים. בסה איתו אייל. אני בפנים. תן לי, תן לי, תן לי, בבקשה, בבקשה, מתחיים, מתחיים. לחצים. לחצים! מלך הריצות. לא, אבל תפסיק כבר, נו. אתה יכול, אי אפשר, זה... מה, כמה זמן לוקח לו להתחבר? תראו אותי, תראו אותי, תראו אותי. אוקיי, מה הסוף? נו, בבקשה, בבקשה, תנו לי, תנו לי, תנו לי את השני, תנו לי את השני. תנו לי, בבקשה, מתחיין. לטס גו, פופ טופ. איזה טוב אתה. מלך השלטים. אתה רוצה עוד משהו קטני שישר בשלט ריבלקס, דיבלקס, בוא תראה דיבלקס. תראה דיבלקס. תראה דיבלקס, איפה אתה דיבלקס, בוא תראה דיבלקס. רגע, רגע, קודם כל, בוא תראה, אני רוצה דיבלקס, בוא נראה. דיבלקס, דיבלקס, קלוב, דיבלקס. דיבלקס, נו. איפה אתה? פה למטה. תראה, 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 תראה דיבלקס. רגע, רגע, רגע. אני יודע שמזיזים, לוחצים, מזיזים כאילו קצת הג'ויסטיק. תראו אותי, תראו. יודק, אתה נדע ש...